שבוע טוב ומזל טוב. אליהו הנביא זכור לטוב. יש סגולה גדולה לומר 130 פעם במוצאי שבת אליהו הנביא זכור לטוב. להגיד, אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו הנביא זכור לטוב, 130 פעם. זה סגולה לשבוע טוב. יש הרבה סגולות שנאמרו במוצאי שבת, זה טוב להגיד כל מיני דברים קטנים וגדולים, שבעזרת השם יהיה בשורות טובות. דיברנו בעניין של אייר, שחודש אייר התחיל. אייר, אני השם רופאך. יש סגולה גדולה מאוד שכתובה בספר של רבי חיים פלאג'י מחכמי טורקיה. קוראים לו רבי חיים פלאג'י, יש לו הרבה ספרים שהוא כתב בספר מועד לכל חי. כתב רבי חיים פלאג'י, באייר, אם יורד גשם, לקחת מהמים של הגשם, כן? באייר, אם יורד גשם, לקחת מהמים של הגשם, לברך ולשתות. למה? כי אייר, אני השם רופאך. יש בו כוח של רפואה, לכן אדם ייקח קצת מים, ישים בחוץ, במרפסת שיתמלא טיפה, אפילו כמה טיפות, קצת אפילו, יברך על זה, וזו סגולה מאוד גדולה שרבי חיים פלאג'י מועד לכל חי, לרפואה שלמה. אז זה החודש של הרפואות וזה החודש של הסגולות. בפרקי אבות בהמשך שלנו, שנה אחרת שאנחנו בוחרים, הלל ושמאי קיבלו מהם. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון. אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. הלל ושמאי קיבלו משמעיה ואבטליון. הם אמרו, הלל ושמאי קיבלו, הלל היה אומר, הווה מתלמידיו של אהרון. תהיה מהתלמידים של אהרון. אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריאות, קרבן לתורה. למה? אהרון הכהן היה שיא השלום, שיא האחדות. מה היה עושה אהרון הכהן? היה מסתובב, אחיו של משה רבנו עליו השלום, רואה איזה אחד, דוד, שהתווכח עם שמעון. בא לדוד, אומר לו, מה קרה? אמר לו, אל תשאל, שמעון דיבר איתי, והוא מתחרט, והוא כואב לו מאוד שהוא פגע בך, הוא מבקש סליחה, וזה יצלח לו. ואז דוד, כזה, נהיה לו כזה, ככה, מסכן, וזה, ובכלל שמעון לא דיבר איתו עם אהרון הכהן. אחרי זה הוא פוגש את שמעון. אומר לו, ראיתי את דוד, אל תשאל, הוא מבקש מחילה, סליחה, הוא מסכן, מתחרט. גם שמעון, יעד, בסוף נפגשו דוד עם שמעון, ואחרי שנפגשו דוד עם שמעון, מחבקים אחד את השני, מבקשים אחד את השני מחילה, ומשלימים. ככה אהרון הכהן היה עושה כל מיני התחכמויות, בשביל לעשות שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין כחברים, בין כולם. לכן, שאהרון הכהן נפטר, בלוויה שלו ליוו אותו גברים, נשים וטף, כולם הלכו אחרי מיטתו של אהרון. 30 יום בכו עליו. למה? כי היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, כרבן לתורה. אז הלל אומר שצריך להיות מתלמידים של אהרון. אנחנו צריכים להיות כמו אהרון הכהן, מהתלמידים שלו. אוהב שלום, לאהוב שלום, ורודף שלום. קודם כל צריך שבן אדם, לפני שירדוף שלום, ולפני שהוא יאהב את הבריות, הוא צריך שיהיה לו אוהב שלום.
אהבה לשלום. יש אנשים, אתה יודע, טוב, בסדר, נו, אני סולח לו. בסדר. תגיד לו שסלחתי לו, זה, יבוא איתה. לא, לא, שלא יבוא, שלא יבוא, לא צריך. שלח לו בהודעה. מכילה, מכילה, בסדר, בוחר לך הכל. אז זה טוב, אבל זה לא מספיק. ההזרה הראשונה, אוהב שלום. ההזרה הראשונה שהזהיר אותך, אוהב שלום. קודם כל אתה צריך לאהוב אתה בעצמך את המגמה של השלום. זה צריך להיות לך בדם, בעורקים, שאתה רוצה שלום. אתה אוהב את זה. ברגע שהאדם יקרין את האוהב שלום, אז יהיה לו יותר קל לעשות שלום. כמו שכותב הראשי חוכמה הרב דוידש, מעד בעיד ליבך, עיד בליבה דחברך, כמים למים, כמלב האדם אל האדם. מה שיש בלב שלך, אומר ראשית חוכמה הרב דוידה שקבעו פה בחברון, יש בלב של החבר שלך. מה זה אומר? אומר כמים למים. כמים לאדם, מה זה כמים לאדם? כשאדם מסתכל במים, מה הוא רואה? הוא רואה את עצמו, נכון? אדם שמסתכל במים, מה הוא רואה? הוא רואה את עצמו. כמים לאדם, כשאדם ראשית חוכמה הוא מסתכל במים, הוא רואה את עצמו. ככה זה. מה שיש לך בלב, יש בלב של החבר שלך. אם אתה מסתכל על על הים, אתה רואה את עצמך. יפה. אם בלב שלך יש אהבה, אוטומטית החבר שלך שעומד מולך מוקרן לו אהבה. מטבעית בליבך, את בליבה דחברך. מה שיש בלב של החבר שלך, יש בלב שלך. אם הלב שלך אהבה, אוטומטית נהיה לו אהבה אליך. אם יש לך שנאה, אתה מקרין לו שנאה. זה אותו דבר. תסתכל למים, תראה את עצמך, לא תראה מישהו אחר. ככה זה עם החבר שלך. תקרין לו שלום, אהבה, אחדות, יקרן לו שלום, אהבה ואחדות אוטומטית. אבל לפעמים יש אנשים, מה העניינים, זקי, מה קורה? אתה רואה שזה לא אמיתי. אתה רואה שהוא אומר לו שלום, ואם יכול לתת לו את הפטיש על הראש שאני נותן לו. כן? מצד אחד, שלום, מצד שני, דקירה. אתה מבין? זה שלום, הוא אומר. חבק עוד, מה זה רע, אחי? זה לא אמיתי. אוהב שלום. מה שיש לך בלב, יש בלב של החבר שלך. בלב שלך אהבה, אתה מכיר לו אהבה. בכל דבר. יש לך בלב אהבה, אתה מקרין לאשתך אהבה. יש לך בלב אהבה, אתה מקרין לילדים אהבה. יש לך שנאה, אתה מקרין לה שנאה. יש לך שנאה, את מקרינה לו שנאה. זה אוטומטית. זה עובד ככה. אין משחקים בזה. אתה מסתכל במים, אתה רואה את עצמך. אתה לא יכול לראות במים מישהו אחר. גם אותו דבר פה. בלב שלך יש אהבה לבן אדם, שמחה לבן אדם. הוא יקרין לך גם אהבה ושמחה. את מקרינה אהבה, מקרינה שמחה, תקבלי בחזרה את אותו דבר. מה שיש לך בלב, מה שיש לך בלב, יש בלב של הבן אדם שמולך. מה שיש לך בלב, יש בלב של... קודם כל, לאהוב שלום. זה אמר המידה הראשונה, אוהב שלום. אוהב, לאהוב את זה, שיהיה לך את זה אצלך. כי אם מההתחלה אתה לא נותן שעה, בסדר, תגיד לו שיבוא וזה, אני כן, זה... סולח לו, מועל לו, צד, צד, ככה הוא אומר. אז זה לא יכול להסתדר, כי אתה מההתחלה לא אוהב שלום. אתה לא רוצה שלום, אז איך? קודם תיכנע אתה. מי שמוריד מעצמו, קדוש ברוך הוא מקביעו. אז קודם כל אוהב שלום. שהוא אוהב שלום ורודף שלום. מה זה רודף שלום? אל תגיד, תשמע, אם הוא יבוא והוא יגיד ככה וככה, אז אין, אתה יודע מה, נסתדר איתו וזה... אבל אם הוא לא יבוא, אז לא יבוא, שלא יבוא, עומרו, שלא יבוא. עומרו אדם שילך באוויר. אתה מבין? רודף שלום. ברגע שיש לך אהבת שלום בלב שלך, אז אתה גם תרדוף את השלום. רודף, אתה תגיד לו, שמע, בוא אחי, אני... תיזום אתה את השלום. תיזום את השלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא. כלי מחזיק ברכה אל השלום.
כלי שמחזיק ברכה זה השלום. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. מה זה עושה שלום במרומיו? עושה שלום במרומיו. הקדוש ברוך הוא עושה שלום בשמיים. איזה שלום הוא עושה? יש מלאכים עשויים מאש. ויש בשמיים מלאכים עשויים ממים. אש ומים זה נוגדן. המים יכולים לכבות את האש. אז עושה שלום במרומיו. הקדוש ברוך הוא עושה שלום במרומים, בין המלאכים של האש למלאכים של המים. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. מתפללים על זה כל יום בתפילת 18. סיימים את התפילה וגם בקדישים. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו כל עמו ישראל, ואמרו אמן, ואמרו אמן. מבקשים על זה כל יום שיהיה שלום. כי צריך תפילה על זה גם. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק את הברכה, אלא השלום. שיש שלום, יש ברכה. איש ואישה מאוחדים, יש שלום, שפע זורם. אין שלום, מתחילים התיקונים. שותפים, יש שלום, שפע זורם. אין שלום, שפע עוצר. הכל זה השלום. כי כלי שיביא את הברכה, את הברכה, הוא השלום. השתי מגמות אמר ליל הזקן, אוהב שלום. רודף שלום. והשלישי, הרביעי, אוהב את הבריות, הוא קרבן לתורה. צריך לאהוב את הבריות. לאהוב כל יהודי באשר הוא יהודי. עד עכשיו אנחנו בוחרים את ה-24,000 תלמידים של רבי עקיבא עכשיו בספירת העומר, על שנאת חינם. רבי עקיבא אמר ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אמרו חכמים, זה כל התורה. אוהב את הבריות. צריך לאהוב כל יהודי. צריך לאהוב כל יהודי. אוהב את הבריות. הוא מקרבן לתורה. מה זה? למה מודגש אוהב את הבריות? הוא מקרבן לתורה. כי באמת, תדע את האמת. אומר רבי נחמן ברסלב, יש אמת, אבל יש אמת לאמיתה. האמת לאמיתה, שמי שאוהב את הבריות, קרבן לתורה. אומר רבי נחמן ברסלב, מי אוהב אותך? מי שאוהב אותך זה זה שמקרב אותך לבורא עולם. סימן שאוהב אותך. כי כאן אומר, אוהב את הבריות, הוא מקרבן לתורה. יהודי שמקרב אותך לאבא שבשמיים, אוהב אותך. למה? זה חיי נצח. זה חיי העולם הבא. הוא נתח את התכלית של העולם. כל יהודי וכל בת ישראל, כל אחד יודע שלא באנו לעולם רק לאכול ולשתות ולישון ולטייל כל היום. זה טוב גם, אבל לא רק זה. כל אחד יודע שיש עוד דברים. אז אוהב את הבריות, קרבן לתורה. אחד שאוהב אותך, זה אחד שדואג לך ורוצה לעזור לך, זה זה שמקרב אותך לאבא. זה שאומר לך תניח תפילין. זה שאומר לך תשמור את השבת. זה שאומר לך תלכי בצניעות, תתחזקי. זה סימן שהם אוהבים אתכם. אוהב את הבריות ומקרב לתורה. צריך לאהוב כל יהודי ולקרב כל יהודי באשר הוא יהודי. כי התורה לא שייכת לשום קבוצה. והתורה לא שייכת לשום מפלגה. אומר הרמב״ם הקדוש רבי משה בן מימון, תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ייטול. הנה התורה, הנה השתבח שמו לעד, הנה מולכם. כל אחד יכול לקחת את התורה, גברים, נשים, ילדים וטף, מי שיש לו זכה ומי שאין לו זכה, ומי שיש לו כיפה ומי שאין לו כיפה, ומי שכן שומר תורה מצוות ולא שומר תורה מצוות, וכן וכל דבר, כל יהודי הנה התורה. תורה שייכת לכל יהודי ויהודי. לכולם היא שייכת. לכן, מי שאוהב אותך, אוהב את הבריאות קרבן לתורה. לא לעורר שנאת חינם. ואדם שיודע שיש לו קטע עם מישהו והוא לא יודע איך להשלים, איך לסדר, יתפלל לאבא. יוריד מעצמו הקדוש ברוך הוא יגביאו, יוריד מהגאווה שלו ויתבטל. ויצעק למי שהשלום שלו. אבא שבשמיים, תעזור לי שיהיה שלום ויחדות. אבא שבשמיים. על שלום צריך להתפלל. אנחנו מתפללים כל יום בתפילת 18. עושה שלום ומר ושלום לכל עמו ישראל. עושה שלום ומר ושלום לכל עמו ישראל. אמן, אמן, אמן אומרים. גם בקדיש, גם זאת אומרת שעל הדברים האלה צריך תפילות. לכן, שלום
זה שמו של הקדוש ברוך הוא. לכן הדבר הזה מאוד חשוב. לעשות תמיד שלום. מחלוקת זה ראשי תיבות חלק מת. מחלוקת, אם מחלקים את האותיות, יוצא חלק מת. כי במחלוקת זה חלק מת. אתה אומר, לא, לא רוצה. הוא אומר, לא, עזבתי, לא מדבר איתך, לא נותן לך, הוא אומר, לא, לא, תלך, עזבתי. כל אחד הולך לצד, זה חלק מת. שתיהם הפסידו. יבואו עורכי דין עם הבטן השמנה, ויחליפו את המרצדס, on the house. כמו היה, אז הייתי באיזה... ככה הסיפור, אני מספר. אחד, דיברו איתי באיזה עיר, לא משנה. והם כמה אחים וזה, תשמע, ויכוחים וזה. תראה, מה קרה, מה קרה? לא, אנחנו רוצים להתייעץ איתך וזה, תשמע, מה אתה יכול לעזור לנו? בסדר, מה הבעיה, מה הבעיה? תשמע, תראה, אנחנו יש לנו פה דירה שקיבלנו בירושלים. אין? אנחנו 7-8 אחים. מה אתה אומר? מה אני אומר? אמרתי, מה אני אומר? פשוט, כמה אתם? 8. כמה שווה הדירה? מיליון, מיליון ומשהו, כמה שזה היה. הכי טוב, חלוקה, כל אחד מקבל את החלק שלו. שלום על ישראל, מה רע? ברכה לכולם. פתאום, לא פתאום, אני אבא שלי נתן לי יותר, ואני כן זה, והיא לא ברשימה, והוא כן ברשימה. פתאום דיבורים מה הוא רוצה להביא עורך דין. אמרתם, תשמעו. אני לא יישב פה כל היום. אני את שלי, אמרתי, אני לא מרוויח על זה כסף. שאלתם אותי עצה, נתתי אותה. רק אני מודיע לכם, תמשיכו ככה. כל אחד ישים עורך דין, יישאר לכם שווארמה של ביטון עם קוקה קולה. זה מה שישאר מהבית. מה, מה, זה, תהיו בריאים, יאללה. סלחה, ברבך והסלחה. כמו שאמרתי, ככה היה. הם המשיכו להילחם. 8 אחים, כל אחד שם עורך דין. העורכי דין כבר אכלו כמעט את כל הבית. כמעט לא נשאר מהבית כלום, העורכי דין של ההוא וההוא והמלחמות, יאו אלי. בסוף נשאר שווארמה של ביטון עם קוקה קולה. כמו שאמרתי, למה? למה להיות תמה? למה להיות מגעיל? למה לאכול, לטרוף את העולם? למה? למה? הם אחים, מאותו אמא, מאותו אבא. חלק לכולם פרוסה. כולם שמחים, כולם אומרים תודה רבה. מרימים כוסית לחיים. מה קרה? רצו לאכול אחד את השני, הנה נשאר שווארמה של ביטון עם קוקה קול. זה מה נשאר להם. גרושים. ושנאה, ובגללך, וקפדות. מי צריך את זה? מי צריך את כל זה? עושה שלום במרומה שלום על כל עמו ישראל. מה שצריך להגיע אליך, יגיע אליך. מה צריך להגיע אליה, יגיע אליה. הכל מאיתו ידבר, פרנסה, הקדוש ברוך הוא זן ופרנס מביצי קנים ועד רעמים, מביצה כזו קטינה, ביצה של קנה כזו קטנה ועד רעמי ועצב, ואני לא אפרנס אותנו. לא ראיתי צדיק נעזר וזרוע מבקש להם, היד השם תקצר. ודאי שלא. לכן רבותיי, חזק במידתו של אהרון, לאהוב שלום, לרדוף שלום, לאהוב את הבריות, ולקרב אותם בעזרת השם לתורה למצוות. אנחנו בעצם נעשה את התפילה. אבינו מלכנו, אתנו לפניך, רחם עלינו. אמן. אבינו מלכנו, אלוהינו מלך אל עתה. אמן. אבינו מלכנו, עשה עמנו מען שמך. אמן. אבינו מלכנו, עדש עלינו שנה טובה. אמן. אבינו מלכנו, מתאים עלינו כל גזעות קשות ועוד. אמן. אבינו מלכנו, מתאים עשבות צוננו. אמן. אבינו מלכנו, אפל עצת אויבינו. אמן. אבינו מלכנו, כל הקוצר ומשתים מעלינו. אמן. אבינו מלכנו, כל הדבר חייב, מעלם שוב, יסוע ומשום הגבמת. עץ העולם הם נבר איתך. אמן. אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה לכל עולי עמך. אמן. אבינו מלכנו נע מגפה מנעלתך. אמן. אבינו מלכנו זרוע כעפה אנחנו. אמן. אבינו מלכנו מחול וסלחו לעוונותינו. אמן. אבינו מלכנו כעון זה דיננו. אמן. אבינו מלכנו מחם ומשל נגדך. אמן. אבינו מלכנו זרוע טוב בניך. אמן. אבינו מלכנו צבא לנשועה בקרוב. אמן. אבינו מלכנו מלכי ישראל עמך. אמן. אבינו מלכנו מלכי המשיכך. אמן.
אבינו מלכנו עולה למעננו. אמן. אבינו מלכנו עושה תשובה של מעניין בניך. אמן. אבינו מלכנו שומע כל יום זעים עלינו. אמן. אבינו מלכנו עושה מעניין ומעלינו. אמן. אבינו מלכנו יכולים לרצות תפילתנו. אמן. אבינו מלכנו עושה לנו כאן בניך. אמן. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אנא אדוני יושיע, אנא אדוני יושיע. אנא אדוני יושיע, אנא אדוני יושיע, אנא אדוני יצליח, אנא אדוני יצליח, אנא אדוני יצליח, אנא אדוני יצליח, אנא ענינו אלוהי אברהם, ענינו, ענינו אלוהי אברהם, ענינו, ענינו פחד יצחק, ענינו, ענינו פחד יצחק, ענינו, ענינו אביר יעקב, ענינו, ענינו אביר יעקב, ענינו, ענינו מגן דוד, ענינו, ענינו מגן דוד, ענינו, ענינו משגב האימהות, ענינו, ענינו משגב האימהות, ענינו, ענינו אלעד רבי מאיר, ענינו, ענינו אלעד רבי מאיר, ענינו, ענינו בזכות רבי שמעון בר יוחאי, ענינו, ענינו בזכות רבי שמעון בר יוחאי, ענינו, ענינו רחום וחנון, ענינו, ענינו רחום וחנון, ענינו. שיהיה בעזרת השם בשורות טובות, שעות, הצלחות לנו כל עמו ישראל, שיהיה שבוע טוב, מזל טוב, אליהו הנביא זכור.